אני אחזור לתוניס. אז אנחנו היינו משלחת רשמית בתוניס, ומשלחת רשמית של אש"ף ישבה איתנו, ויש התמונה עם שני הכובעים. ולמעשה העלינו את היחסים בינינו לדרגה רשמית. צריכים להבין שאחרי ערפאת קיבל אותי בביירות, הדלתות של אש"ף נפתחו. כל האלה שפחדו להיפגש איתי קודם, פתאום הייתי מקובל. כולנו היינו מקובלים. הראיס אישר. היה איזה רגע שאני לא לגמרי זוכר את טיבו. אני חושב שאנשים היו מוכנים להיפגש איתי, אבל לא עם שני אחרים, שאותי ערפאת כבר פגש, הם עוד לא. אבל באותה פגישה הכל נפתח ופרסמנו קומוניקט רשמי על הפגישה. והפגישות עם ערפאת בתוניס עלו על מסלולם. אני פגשתי אותו בתוניס לא יודע כמה פעמים, חצי תריסר, לפעמים לבד, לפעמים כחלק משלושת המוסקטרים. זוכר פגישה אחת שהיינו בתוניס, בפריז עם סרטבי, סרטבי קיבל טלפון והודיע שהראיס מזמין אותנו לבוא לתוניס. טוב, מתי לא רוצה, הייתה לו כעבור יומיים הרצאה באוניברסיטה. הוא היה פרופסור באוניברסיטה לספרות ערבית מודרנית, או ספרות ערבית ימי ביניים, שכחתי, הוא לא יכול להיעדר. אז שכנענו אותו. בסוף הוא הסכים לבוא, בתנאי שהוא בא ליום אחד, נפגש עם ערפאת ומיד טס. בסדר. וזה לקח הרבה זמן לשכנע אותו, והייתה סכנה שנחר את המטוס בנמל התעופה אורלי. אז הייתה לי חוויה של מכובדות עליונה. המשטרה הצרפתית לקחה אותנו, אוטו נגדת מלפנים, נגדת מאחור, בכביש פקוק לגמרי מפריז לאורלי, ספירות בכל הצדדים, ואיכשהו מגיעים, ולמזלנו המטוס איחר. אז כן, טסנו לתוניס. באים לתוניס, איפה הראיס? הראיס מטייל בעולם. הוא מתאחר, הוא לא יבוא היום. מתי הוא יבוא? לא יודעים. הראיס אף פעם לא מודיע מראש על סדרי הנסיעה שלו. הראיס היה גאון בסידורי ביטחון. לכן הוא נשאר בחיים. ואחת מרכיבי הגאונות הזאת הייתה שאף אחד לא ידע מעולם איפה הוא, מתי הוא טס, מתי הוא מגיע, מתי הוא יוצא. היה מקרה שהוא היה צריך לבוא לווינה. קרייסקי יוצא מווינה לנמל התעופה, שזה מחוץ לעיר, מרחק לא קטן, ומגיע בשעה נכונה, חכה לערפאת, ערפאת לא בא. ערפאת צריך לבוא במטוס פרטי של נשיא רומניה, צ'אושסקו, הוא לא בא. אף אחד גם לא אומר מתי הוא בא, וקרייסקי עומד שם. הוא איחר איזה 2-3 אני חושב. בתוניס, אנחנו יושבים בתוניס, שלושתנו,
לאף אחד אין מושג מתי הוא בא. ושלושתנו, ארבעתנו, שנינו עם סרטאוי, מחזיקים בכוח במתי. הוא רוצה לטוס, הוא רוצה לבוא לתל אביב, יש לו הרצאה. בסוף נפגשנו עם בערפאת, נפגשנו איתו, העלינו את מתי למטוס לרומא, ומרומא לאתונה, ומאתונה הוא הגיע בזמן להרצאה. הוא היה טיפוס מתי.